PRT ויושב ראש לשכת המסחר היהודית בסן דייגו. הוא התחיל את דרכו המקצועית בשילוח בגיל 19 וחצי. הוא עסק בביטוח חיים במסגרות שונות, החל מתפקידי ניהול בחברות מנולייף, מנורה וכלל, ובעלות על סוכניות ביטוח. בשנת 2001, לאחר יותר מ-20 שנה בעולם הביטוח בישראל, הוא החל את חייו מחדש בקליפורניה. בנוסף לרישיונות בביטוח חיים וניירות ערך, הוא בעל תואר שני בשירותים פיננסיים, ובין מגוון תרומתו לקהילה היהודית בסן דייגו, הוא היה חבר בוועדה לחגיגות ה-60 לישראל בפדרציה היהודית. נושא הרצאתו, תל אביב, סן דייגו, המסע המופלא. אני שמח להזמין לבמה את מר טיבי זוהר, בבקשה. הוא לקח. מהכל הזהירו אותי, לכל התכוננתי, חוץ ממי שאני הולך לדבר אחרי. גבירותיי ורבותיי, סיבוב נוסף של מחיאות כפיים סוערות, כי זה נקרא כישרון ואימון ביחד. עמדנו בכיכר, אני והמשפחה שלי, אשתי, ילדיי, חברים. היה לילה חם, והרגשתי איך ההיסטוריה תופחת על פניי. עמדתי שם וחנוק מדמעות וגרון ניחר מהתרגשות. עמדתי ושרתי כאחוז עמוק. שירו שיר לשלום, אל תלחשו תפילה. שירו שיר לשלום, בצעקה גדולה. בחיי הרגשתי איך הכנפיים של יונת השלום מלטפות לי את הפנים. כשאני מסתכל למעלה, סוגר את העיניים, לא יכול להיות יותר מזה בחיים שלי. באותו מועד הרגשתי שזהו, זה הדבר שלא ייחלתי בכל שנות גידול בארץ הנפלאה הזאת. בשבילי, שיא השיאים. לא היה לי מושג ש-16-15 דקות אחר כך, אני מניע את האוטו עם המשפחה לחזור לרחובות הביתה, ואני מבלה את כל הדרך בגרון ניחר מהצעקה הגדולה של השבר, שאותו לקחתי כל כך אישי, ושהדמעות התחלפו מדמעות האושר וההתרגשות לדמעות הצער על אובדן על החלום הפרטי שלי. החלום לשלום. אני לקחתי את זה מאוד אישי. באתי הבוקר לספר על המסע שהתחיל באותו לילה של נובמבר, 4 לנובמבר, החם בכיכר, שהיום נקרא כיכר רבין, מסיבה מצערת. שמי טיבי זוהר, נולדתי ברומניה, בבוקרשט, לאמא מאוד מאוד שאפתנית, אמא יהודייה שלא הספיק לעורך דין או רופא, קרא לי טיבריוס. שהילד יגדל, יהיה קיסר, מה יכול להיות? בגיל 4 שעלינו ארצה, אתם יכולים לתאר לעצמכם איך אתה מסתובב בקריית חיים בתור ילד רומני גנב עם שם כמו טיבריוס זיידנר. אין שום ספק שזה לא יעבוד. אז קודם כל, כמובן שהורדתי את זה לטיבי, הציפיות מקיסר הן מאוד יקרות, מאוד מאוד. כבר ידעתי אז שאני לא אעמוד בציפיות האלה, אז נהייתי טיבי. עדיין הייתי זיידנר, עד שהגעתי לטירונות. מי שהיה פה בטירונות חיר וניסה לעבור אותה עם שם כמו זיידנר, שיקום. כמה שכיבות צמיחה שהמחלקה שלי עשתה רק בגלל הזיינדר, כמובן שלא הייתי זיידנר, הייתי זיינדר, אני פשוט רצתי למשרד הפנים ברגילה הראשונה והחלפתי אותו לזוהר. גדלתי בקריית חיים. את לימודיי התיכוניים גמרתי בתיכון קריית חיים, אבל האמת שהחינוך שלי היה חינוך ים תיכוני. שם, כמו שאתם רואים, מול מפרץ חיפה, בחוף המקסים הזה של קריית חיים, שם בעצם גדלתי, שם גרתי כמעט, וזה היה הבית שלי. ואחרי שהלכתי לנחל,
אחרי חצי מהתקופה של השירות, אחרי שהייתי חובש קרבי. לפתע פתאום, מכל מיני סיבות, נהייתי קרוב לבית, והחלטתי שאני רוצה להתחתן, כי פגשתי נערה מקסימה והייתי על סוס לבן. הקרב על סוס לבן מיד מציל כל מי שבצרה, והיא נראתה לי בצרה ומיד הצלתי אותה. ובשלב ההוא, אחרי שהחלטתי להציל אותה, הלכתי לעבוד כי הייתי צריך קצת כסף, כי צריך להתחתן בגיל 19.5, זה לא פשוט. אז בשנת 79 אני עם מדים נכנס לחברת שילוח של משפחת במירה, ומכריז שאני הולך לקורס לביטוח חיים, ואכן הלכתי. ומי שזוכר את שילוח, את במירה האבא שעובר כל בוקר ואומר בוקר טוב לכל העובדים, פשוט מדהים. אם אני רואה היום רחוק, זה רק משום שעמדתי על כתפי ענקים ושם זה התחיל. החל מחיים הרשקוביץ, שאני חייב להזכיר אותו, שהיה אבן הפינה שלי, אברהם ים, שרמן וכו'. עברתי בענף כל מיני דברים במשך 21-22 שנה. עברתי דרך חברות שונות והיו אנשים נוספים נפלאים שהשפיעו עליי, כמו רם עמית שיושב פה, ואמרתי לו את זה כבר כמה פעמים בהחלט בחיים. אנשים כמו דני קהל בכלל, שעברתי בדרך. הפעם האחרונה שהייתי ישות ביטוחית בישראל, השם שם למעלה, T ביטוח, אומר את הכל. 21 שנה מגיל 19.5, מטיבריוס זה נהיה T ביטוח. ו-T ביטוח הזה באמת היה הישות האחרונה, ואז לפתע פתאום קמתי, יצאתי מארצי, מולדתי, והתחלתי מחדש. בעולם אחר, עולם חדש. זו הישות האחרונה, הישות ב9 שנים האחרונות. טיבי זוהר, Custom Financial Planning. ככה, דוח ביניים בשביל לפתור את הבעיה, כי תמיד יש אנשים שכל התמונות בעולם וכל הרגשות, תביא מספרים, תראה לי מה אתה שווה וסגור עניין, מה. אז ככה, מספרים, אחרי 9 שנים, בכיף, אני יכול להגיד שבאתי חדש, והיום מעל $3.5 מיליון, זה בסדר בתור פרמיה ל8-9 שנים, אם הגעת למקום חדש, לא הכרת אף אחד. נסעתי לכל מיני מקומות חמודים ונחמדים, ו-qualified, ו-top of the table, ו-court of the table, וכל הדברים האלה. איך בכלל הגעתי לשם? איך הגעתי פתאום לקום ולהתחיל מסע כזה, ופתאום למצוא את עצמי בארץ חדשה, דוברת שפה שנייה, שחשבתי שאני יודע לדבר אותה, עד שהייתי צריך לדבר אותה. מה קרה פה? בשביל זה צריך לחזור לכיכר. כי בשבילי, ישראל נגמרה. אתם מבינים? בשבילי, גדלתי בקריית חיים, עיירת הפועלים, מערך בהתחלה, והסמל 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 והסמל, ובשבילי, בכיכר, השלום חשוב היה מישראל. אין בשבילי ישראל בלי השלום. אם לא יהיה שלום, לא צריך ישראל. ככה אני ראיתי את החיים אז, וככה אני ראיתי את העניין אז. ומבחינה אישית זה גמר אותי. אני הייתי במצב שהייתי חייב לעשות שינוי, ומה שקורה לי בדרך כלל בחיים, אולי אתם מכירים את זה, כשאני נכנס למצב הזה, אני יוצר את הסביבה שלי. איש חכם עתיק אמר, אם אתה רוצה לחזות את העתיד, צור אותו. If you'd like to predict the future, produce it. ובכן, אני מסתובב עם תחושה כזאתי, מסתובב איתה כשנתיים ועדיין עובד בענף, אבל אני כבר לא פה. אני ברוגז עם העם שלי. מה שעשה לי אמיר מהחבר'ה, גמרנו. אני ברוגז עם העם שלי ואני הולך. רק עניין של אוטוטו. והאוטוטו הזה, 1.5 אחרי, מי שמכיר את הבניין הזה יודע מה זה, אני הולך לפגישה ברחוב הירקון, פגישה עסקית, אני עובר ליד השגרירות, עומדים אנשים ומדברים בהתרגשות על איזושהי הגרלה. אומר, מה מגרילים? מגרילים ויזה, מגרילים גרין קארד. ברצינות? אוקיי, מעניין. אני בא הביתה, נכנס לאינטרנט, רואה את התפסים, מוריד, מדפיס אותם ושולח. שוכח מהעניין, שנה אחרי, אמריקאים זה אמריקאים, שנה אחרי אני מקבל מכתב, זכית להיכלל בין 90,000 הראשונים, אנחנו מריצים את הגלגל עוד פעם כדי לצמצם ל50,000. וואו, מה הסיכוי שאני אזכה פעם אחת? אין סיכוי בכלל שאני אזכה פעם שנייה, בכלל שכחתי מזה. נו, שנה אחרי זה, כמו כל האמריקאים, כמו שצריך, שנה, שום דבר לא פחות משנה שם, מצחצחים שיניים, בין צחצוח של שנה.
עוד פעם מכתב, עלית בין ה-50,000 הראשונים. אומייגאד, אוקיי, מה אני עושה? יש לי סוכנות לביטוח מצליחה.